ספר הקבצנים, פרק א'. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. פרק א' מתוך ספר הקבצנים, מאת הסופר שלום יעקב אברמוביץ', המכונה מנדלי מוכר ספרים. כיוון שנושב רוח חם וימות החמה מגיעים, ובעולמו של הקדוש ברוך הוא אורה ושמחה, ימי אבל וצום ובכי ממשמשים ובאים ליהודים בזה אחר זה, מתחילת ספירת העומר עד ימות הגשמים. והשעה שעת עבודה לי, מנדלי מוכר ספרים, לחזור בעיירות שבתוך התחום ולהספיק לבני ישראל שם מכשירי הבכייה, דהיינו קינות וסליחות ומיני תחינות, שופרות ומחזורים, מענה לשון ותפילה זכה וכיוצא באלה שיפים לשפיכת דמעות. ישראל עמנו סופדים ומבלים ימות החמה בבכייה, ואני עושה בה סחורה. אבל אין זה מענייני. פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ואותו היום 17 בתמוז היה, ואני יושב לי על דוכני בעגלה, עטוף בטלית ומאותר בתפילין, מחמר כלאחר יד אחר סוסי בשוט שבידי, ומתפלל שחרית, מתכוון ועוצם עיניי שלא לראות את העולם לפניי בשעת תפילה. והיא התולדה, כלומר הטבע בלשונם, הייתה באותה שעה מעשה שטן נאה מאוד וממשכת אותי להסתכל בפניה, והיו הרהורי ליבי מנצחים זה עם זה. יצרי הטוב אומר, אסור, אל תסתכל. וכנגדו יצרי הרע מסית ואומר, מותר, הסתכל ויהנה לבך שוטה שבעולם. ועמד ופקח לי עין אחת. ומיד נתגלתה עלי היפהפייה הזו בהדר כבודה, ותמונה נאה לנגד עיניי. שדות קוסמין בלבלובן, לבנות כשלג אצל שורות מוצהבות של חיטים ושל גבעולי קטניות גבוהים וירקרקים. בקעה נאה צומחת דשאים וחורשה של אגוזים לשני צידיה, ובתוכה שוטפת בריכת מים זקים כעין הבדולח, וזהרורי חמה בוקעים בהם וחופים פניהם בתורי זהב Sample complete. Ready to continue?